שיעור שעבר ראינו נוסחאות טריגונומטריות עבור כפל, עבור חילוק ועבור חזקה, שזה נקרא דה מואבר. עכשיו אנחנו נראה מסקנות מהנוסחאות האלה, וגם נראה כמה מקרים מיוחדים ומעניינים. אז בואו נתחיל. אז יש לנו תזכורת מה היו הנוסחאות, שוב שלושה מספרים מרוכבים, נותנים להם ייצוג טריגונומטרי, והנה הנוסחאות שהיו לנו. מכפלה, המנה והחזקה. זוכרים החזקה? דה מואבר. עכשיו בואו נראה מה נובע מזה, נסתכל על המסקנה הראשונה. אנחנו גם לא נצטרך להוכיח, אני פשוט מראה לכם עכשיו בדיוק איך זה יוצא יפה. הארגומנט של z1 כפול z2 שווה לטטא 1 ועוד טטא 2, נכון? הנה, z1 כפול z2, זה המודול וזה הארגומנט. אז הארגומנט של המכפלה זה תטא 1 ועוד טטא 2, הנה. אבל מה זה בעצם תטא 1? תטא 1 זה הארגומנט של z1. וטטא 2 זה הארגומנט של Z2, ולכן טטא 1 ועוד טטא שתיים זה בעצם הארגומנט של Z1 ועוד הארגומנט של Z2. במילים אחרות, הארגומנט של המכפלה זה סכום הארגומנטים. באותה רוח אנחנו יכולים לראות את הארגומנט של המנה. הארגומנט של המנה, אם אנחנו מסתכלים על הנוסחה, הנה המנה, זה המודול וזה הארגומנט. אז הארגומנט של המנה יהיה הזווית שכתובה פה, תטא אחד פחות תטא שתיים. אבל מה זה תטא אחד פחות טטא שתיים? זה הארגומנט של זד אחד פחות הארגומנט של זד שתיים. זאת אומרת שהארגומנט של המנה זה הפרש הארגומנטים. וכמובן באופן מאוד לא מפתיע, הארגומנט של החזקה יהיה שווה N פעמים הארגומנט של Z. הארגומנט של החזקה של Z בחזקת N, יהיה שווה ל-N פעמים הארגומנט של Z. n כמובן זה מספר טבעי. בואו נראה כמה דוגמאות עם הנוסחאות האלה, כי מה שאני הסברתי עכשיו זה בעצם ההוכחה. מעבר לזה לא צריך לעשות כלום, זה פשוט כתוב בנוסחה. אז בואו נראה דוגמה. נתון לנו המספר z1 שהוא 3c20 וz2 שהוא 4c100. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להסתכל על האלגומנט של z1, זה 20 ועוד 360 k. זוכרים? הארגומנט זה לא פונקציה. יש לי זווית אחת, בדרך כלל בין 0 ל-360, וכל הסיבובים שאנחנו רוצים לקחת, עם כיוון השעון או נגד כיוון השעון, ולכן ה-K זה איזשהו מספר שלם. אז הארגומנט של Z1 הוא 20, הנה. הארגומנט של Z2 הוא 100, הנה. מהי הארגומנט של המכפלה? אני לא צריכה לכפול את המספרים בשביל זה, אני כבר יודעת. זה יהיה פשוט סכום הזוויות 120, וכמובן תמיד פלוס 360K. בואו נראה דוגמה נוספת. אם אני ארצה באמת לכפול את המספרים, מה אני אקבל? אני אכפול את המודולים, הנה המספרים, אני אכפול את המודולים, והזווית אני כבר יודעת, סכום הזוויות. מקבלים 12 סיס 120, וכמו שאמרנו 120 זווית מיוחדת, כבר עשינו את המעבר הזה, וכל פעם אני מתאמנת עליו מחדש כדי לזכור. ובסוף יוצא מינוס 6 ועוד 6 שורש 3i. בואו נראה תרגיל. אנחנו רוצים למצוא את הארגומנט של 2 ועוד 3i, ועוד הארגומנט של 11 ועוד 3i, פחות הארגומנט של 3 מינוס i. ואנחנו רוצים לבטא את הארגומנט בין 0 ל-360. בדרך כלל כששמים לנו את הנתון הזה בין 0 ל-360, זה כדי לחסוך מאיתנו לכתוב 360 K, ושלא ניתן להם תשובה בסגנון 4723. אנחנו נוריד כפולות של 360, ונביא את הזווית בין 0 ל-360. עכשיו, אם אני רוצה לחשב את סכום הארגומנטים, אני לכאורה אמורה לדעת למה שווה הארגומנט הראשון, איזושהי זווית. ועוד הארגומנט הזה כדי שאני אוכל לחבר ולחשב את הארגומנט הזה כדי שאני אוכל לחסר. אבל יש לנו פה בעיה קטנה, אנחנו לא יודעים לחשב בעל פה את הארגומנטים של המספרים האלה, אני צריכה בשביל זה מחשבון, אני צריכה לדעת מה זה הטנגנס של 3 חלקי 2, לקחת את הטנגנס של הזווית שנותן לי 3 חלקי 2 ולחפש את הזווית שנותנת לי ברביע הראשון. ואותו דבר אני צריך לעשות עם מחשבון עבור הארגומנט השני. זה מסובך לי מדי, אני לא רוצה לעבוד ככה, אנחנו רוצים לעבוד ללא מחשבון, רק עם זוויות מיוחדות. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נעזר במסקנות. למה? כי אני יודעת שאם יש לי את ארגומנט ועוד ארגומנט, פחות ארגומנט, זה בעצם הארגומנט של המכפלה, ארגומנט של מספר, ועוד ארגומנט של מספר, זה ארגומנט המכפלה. אבל כאן יש לי גם לחסר ארגומנט. אה, לחסר ארגומנט זה קל, אנחנו צריכים לחלק את המספר. אז בסך הכל הארגומנט של המספר הראשון ועוד השני פחות השלישי, זה הארגומנט של המכפלה חלקי שלוש פחות פחותיים. עכשיו רק נשאר לנו לקוות שיצא איזשהו מספר שאנחנו יודעים לחשב את הארגומנט שלו בעל פה. אחרת, קצת נתקענו ונהיה חייבים להשתמש במחשבון. אז בואו נראה מה יוצא. אנחנו פותחים סוגריים, תכנסו איברים דומים, תקבלו 13 ועוד 39 I חלקי 3 מינוס I. כמו שאתם זוכרים, אם יש לי מנה, מה נשאר לי לעשות? נשאר לי לכפול בצמוד של המכנה. במכנה יהיה לי ערך מוחלט בריבוע, זה אומר 9 ועוד 1, ומה, ומה יהיה לי במונה? טוב, בשביל זה אנחנו נצטרך לעשות חשבונות ולראות מה יוצא. תעשו את כל החשבון, אני כבר אתן לכם את התשובה הסופית, כי כבר עשינו כאלה לא, לא אחד ולא שניים. יוצא לנו בסוף הארגומנט של שלוש עשרה אי. ואת זה אנחנו יודעים בעל פה. זוכרים? שלוש עשרה אי נמצא על החלק העליון של הציר המדומה, ולכן הזוויתי תשעים מעלות. והנה הצלחנו לחשב את הארגומנט של התוצאה. אני לא יודעת איך מקבלים את התשעים, מה חיברתי ומה חיסרתי בשביל להגיע לתשעים, אבל זה לא משנה, בסוף קיבלנו תשעים. בואו נראה כמה מקרים מיוחדים מאוד מעניינים. יש לנו מספר מרוכב Z שזה R C C בואו נתעניין מה יוצא הייצוג הטריגונומטרי של הצמוד, של Z צמוד. בואו נציב R C C ונשתמש בכל מה שלמדנו עד עכשיו בנוסחאות טריגונומטריות. אז במקום R C C אני פותחת קוסינוס תטא ועוד I סינוס ת'. למה אני פותחת? כי אני רוצה לממש את הצמוד. בשביל לממש את הצמוד אני צריכה לזהות את החלק המדומה כדי לשנות לו את הסימן. אז פתחנו סינוס וקוסינוס ואנחנו מקבלים מכפלה עם צמוד, זה צמוד של כל אחד מהגורמים. צמוד על R, הנה, וצמוד על החלק השני. R כזכור לכם זה מספר ממשי. למה שווה הצמוד? ל-R עצמו. פה יש לי משהו ממשי ועוד I כפול ממשי. ולכן זה החלק הממשי של המספר, זה החלק המדומה של המספר, אם אני רוצה לממש את הצמוד, אני אצטרך לשנות את הסימן. והנה קיבלנו r קוסינוס תטא מינוס i סינוס תטא. זוכרים? כשיש לנו אותה זווית, זה מצוין, אבל כשביניהם יש לנו מינוס, אנחנו לא אוהבים את זה. זוכרים את הטריק שלנו? משתמשים בעובדה שקוסינוס היא פונקציה זוגית וסינוס היא פונקציה אי-זוגית. E במקום תטא נכתוב מינוס תטא, בקוסינוס זה לא משפיע, בסינוס זה משפיע. נצטרך גם להוסיף מינוס בחוץ כדי שהשוויון יתקיים. אז הנה אנחנו עושים את זה, r קוסינוס מינוס תטא, מינוס i, שזה מה שהיה לנו, מינוס i, וכששמנו סינוס מינוס תטא, הוספנו את המינוס בחוץ, כי זו פונקציה איזוגית. עכשיו יש לי מינוס ומינוס, ולכן... r קוסינוס מינוס תטא ועוד i סינוס מינוס תטא. זהו, סוף סוף יש לי גם את אותה זווית וגם פלוס באמצע. אז למה הדבר הזה שווה? ל r סיס מינוס תטא. וואו, בואו נראה דוגמה. אבל תזכרו, עכשיו שאנחנו יודעים את כל התהליך, אם יש לי z R סיס תטא, z צמוד יהיה R סיס מינוס תטא. ממש פשוט. בואו נראה את זה. הנה דוגמה. Z שווה לשלוש סיס חמישים, מה יהיה Z צמוד? Z צמוד יהיה שלוש סיס מינוס חמישים, אבל תזכרו, אנחנו מעבירים את הזווית עד אפס עד שלוש מאות שישים, אז מינוס חמישים זה שלוש מאות ועשר, בקלות, לא צריך לעבור את כל התהליך, פשוט לכתוב מינוס הזווית ולהשאיר את המודול כמו שהוא. בואו נראה מקרה מיוחד הבא, עכשיו אנחנו מתעניינים במינוס Z. Z זה R סיס תטא, אני רוצה לדעת מה הייצוג טריגונומטרי של מינוס Z. קודם נציב R סיס תטא, ועכשיו במקום מינוס אנחנו כותבים מינוס 1 כפול R, זוכרים? מינוס R לא יכול להיות מודול, מספר בייצוג טריגונומטרי נותן מודול סיס זווית. למודול אנחנו צריכים מספר ממשי חיובי. r הוא ממשי חיובי, מינוס הופך את זה למספר שלילי, ולכן זה לא מספיק. אז אנחנו את המינוס נכתוב כ-1 כפול r rs t. עכשיו נעביר את מינוס 1 לייצוג טריגונומטרי. למה? ייצוג טריגונומטרי כפול ייצוג טריגונומטרי, יש לנו נוסחה שעושה את העבודה. מינוס 1 זה סיס 180, למה? מרחקו מהראשית 1, והזווית 180 מעלות. זה עוד אחת מהזוויות המיוחדות שכבר עשינו בעבר. עכשיו כל מה שנשאר לי לעשות, לכפול מודולים, כאן אחד אז לא כתוב, כאן r נשאר רק עם r, 180 ותטא צריך לחבר. למה לחבר? זאת הנוסחה כשכופלים מספרים. והנה קיבלנו r, c, תטא ועוד 180. בואו נראה דוגמה מספרית. ניקח את אותו מספר כמו קודם, z שווה ל-3, c, 50. מהו מינוס z אנחנו רוצים לדעת? אני יכולה לעשות את כל התהליך, מינוס Z יהיה שלוש סיס, הזווית שלנו חמישים ועוד 180 או פשוט לכתוב את התוצאה הסופית, שלוש סיס, 230 אז כשרוצים לכפול במינוס אחד, מה עושים? מוסיפים 180 מעלות לזווית המקורית. והנה המקרה השלישי והאחרון בינתיים, אחד חלקי זד. מעניין מה יוצא לנו. אז יש לנו אחד, מעבירים לייצוג טריגונומטרי קוסינוס סיס 0 Z, R, C, T, עכשיו מה אמרה לנו הנוסחה? לחלק את המודולים, פה יש 1 ופה יש R, ולעשות הפרש של זוויות. 1 חלקי R, סיס, 0 פחות תטא, זה 1 חלקי R, סיס, מינוס תטא. רגע, כבר ראינו סיס, מינוס תטא. זה היה Z צמוד. 1 חלקי Z זה Z צמוד? ממש לא. זה אותו ארגומנט, זה אותה זווית, מינוס תטא, אבל זה לא אותו מודול. אני עוד מעט אראה לכם את זה. אנחנו נמצאים על אותו, על אותה זווית, אבל אנחנו לא נמצאים על אותו מרחק מהראשית. אנחנו נראה את זה אחרי זה בהדגמה. בואו נראה דוגמה. Z שווה ל-3, סיס 50. למה יהיה שווה 1 חלקי Z? אנחנו יכולים לעשות עוד פעם את כל החשבון, או ישר לכתוב. הזווית צריכה להיות מינוס 50. מינוס 50, 310, ולא לשכוח שהמודול יוצא 1 חלקי 3, שליש. זהו, הנה המקרים המיוחדים שהיה לנו, בואו נסכם אותם ביחד. זה צמוד R סיס מינוס תטא מינוס z, זה R סיס תטא פלוס 180, כשאנחנו רוצים את הנגדי, אנחנו זזים 180 מעלות, וכשאנחנו רוצים 1 חלקי z, שזה בעצם ההופכי, יש לנו Z צמוד נגדי, הופכי. מה יצא ההופכי? אותה זווית כמו הצמוד, אבל המודול יוצא 1 חלקי Z. והנה לכם אתגר, תנסו לבד בבית לעשות את 4. לא 1 חלקי Z, אלא 1 חלקי Z צמוד. תעשו את החשבונות כמו שאני עשיתי, ותראו ותבדקו ותעמתו לעצמכם שיוצא 1 חלקי R, סיס תטה. כלומר, המודול כאן יוצא כמו ב-1 חלקי Z, כמו בהופכי, והזווית כאן יוצאת כמו במקרה המקורי, כמו ב-Z. את זה תעשו לבד בבית. עכשיו אני אראה לכם בהדגמה, אנחנו ניקח מספר Z ונראה בעין, בציור שלנו, מה יוצא Z צמוד מינוס Z ואחד חלקי Z. אז בואו נדגים. אז הנה לקחנו לנו מספר Z, 2C30, ועכשיו בואו נראה את כל ארבעת המקרים. Z צמוד, נתחיל מ-Z צמוד. אם אני רוצה את Z צמוד, זוכרים? במקום, המודול הוא אותו מודול, אותו מרחק מהראשית, והזווית במקום 30, מה היא צריכה להיות? מינוס 30. אז אם אני נמצאת פה ברביע הראשון, איפה אני אחפש את Z צמוד? ברביע הרביעי. והנה Z צמוד. יש לנו את אותו מרחק מהראשית, שימו לב שאנחנו נמצאים פה על אותו מעגל. אבל הזווית יוצאת מינוס שלושים. יש לנו פה שליש פרוסה, פרוסה אחת זה שליש שלושים מעלות, זה שליש מהרבע מעגל, והנה גם פה יש לי את השלושים. למה יהיה שווה אחד חלקי זד? אחד חלקי זד, שימו לב, אותה זווית כמו בצמוד, זוכרים שהיה לנו? מינוס תטא ומינוס תטא, מינוס שלושים ומינוס שלושים, אבל למה שווה המודול? אחד חלקי זד. תסתכלו, זה שלוש, סליחה, שתיים, וזה חצי. ומה עם מינוס זד? אם זה זד, מינוס זד בעצם מסתכל לצד השני. סוברנו אותו ב-180 מעלות. הנה זד, מסובבים ב-180 מעלות, מגיע, מגיעים לכאן. ושימו לב שהם נמצאים, קצת קשה לראות, אבל נמצאים על אותו מעגל. מסתובבים על אותו מעגל, אותו מרחק מהראשית. עכשיו, אם אני מזיזה, אתם יכולים לראות כל הזמן, 1 חלקי Z ו-Z צמוד כל הזמן נמצאים באותה זווית, אבל האורחים שונים, R, 1 חלקי R, ואותו דבר קורה עם 1 חלקי Z צמוד ו-Z, כל הזמן אותה זווית, אחד יש לי R, השני 1 חלקי R, ומה עם הנגדי? מה עם מינוס Z? תמיד 180 מעלות רודף אחרי Z. עכשיו אני שואלת אתכם, ואם אני רוצה שכל החיצים האלה כולם יהיו באותו מרחק מהראשית, מה נצטרך לדרוש? אנחנו נצטרך ש-R ו-1 חלקי R יהיו שווים. מתי R ו-1 חלקי R שווים? כש-R שווה ל-1. אז בואו נלך למעגל ברדיוס 1, ועכשיו תראו, כולם מסתובבים על אותו מעגל. כולם ברדיוס 1. זהו, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נפתור כמה תרגילים לדוגמה ונעזר בנוסחאות שראינו ובמסקנות מהנוסחאות האלה. אז להתראות בינתיים.